פחות מ-4 דקות מסיום הרבע הראשון. רומן סוקי רק נכנס, כבר מייצר 2 אסיסטים. מכבי תל אביב עם 3 אסיסטים. כל האסיסטים של מכבי... בצד השני הוא מקבל גם את אלכס טיוס וגם את אור קורנליוס, שגם הם נכנסו, רק בצד הירושלמי. זה הולך לסוקי. זהו מרחב המחיה של רומן סוקי, שם הוא סופר יעיל. אביב הגיעו בשתי דקות האחרונות מהידיים של אותו שחקן, מתאמיר בלט. זה האסיסט הלפני האחרון. וטיוס, זה 3 שחקנים שהיו פה במכבי תל אביב בעבר. והנה האוטלט, איזה יופי, תמיר בלט, בלי להסס, בלי למצמץ, שולח את ריברו ללאה פקל. אנחנו עם דיווח כפול משני הספסלים, נתחיל עם הספסל הצהוב, אומרי. תודה גיל, גם עודד קטש שזיהה את הרכות בצבע, מבקש מהשחקנים שלו בהגנה בעיקר להיות הרבה יותר פיזיים, להשתמש בעבירות אם צריך, וגם בלט עכשיו מרים את השלשה, תמיר בלט מדויק, והשלשות של מכבי תל אביב, 3 דקות בדיוק של רבע שני. איך הוא משתחרר מהעזרה הזאת של קריס ג'ונסון, ברמת קושי מאוד מאוד גבוהה. 3 שנייה מכבי. מכבי תל אביב יכולה להוביל הראשונה במשחק הזה עם האליופ הזה. מי אם לא בלט עם האסיסט, מי אם לא ג'וש ניבו עם הריחוף. 2 נקודות בלבד לירושלים ב3 דקות, וגולסון מקבל אסיסט נהדר מבלט שהוא נמצא ליד ג'יי קוויל. השלישי בספרות כפולות והפועל ירושלים. מכבי תל אביב רוצה שלשה ומקבלת אותה מתמיר בלט. אז יחד איתו ג'יי קוויל, קולסון בראון וריברו. המהלך הזה של נועם גורן הייתה הגנה לא רעה, נעצרה בהרבה. 7-6, מכבי תל אביב ברבע הזה. בלט רוצה לעשות מזה 10? יש לו 10! ויש לנו שוויון. מקבל גם את העבירה. הסיבה של סקיבי סמית שנזהר לא לעשות עבירה בגב, אבל נשרקת לכל התואר. לדעתי נכנס לו מתחת לרגל בנחיתה, וזה כידוע בתוך הסל, בטח גבוה עם רגליים בטיות כמו של ג'יי קוויל. סוקין ל3! רומן סוקין ל3! זה מתחיל להיות משפט שגור אצל השדרים עכשיו. יד כולם. הנה בלט. מוצא את סוקין שנתן איזושהי דחיפונת, השופטים מתעלמים. וסוקין מניח שוויון שוב. תראה מה קרה פה, הוא שומר, סוקין שומר על ספידי סמית, אז הוא ראשון. עכשיו בגלל שהוא ראשון, תסתכל, הם רצים ביחד להתקפה, להגנה במקרה של ספידי סמית. תמיר בלט רואה את היתרון גובה הזה של ה...